היי, אז ניסית להיכנס להיריון כבר תקופה, וזה לא צלח. הלכת לרופא ואמר לך שיש לך שחלות פוליציסטיות. את מזועזעת ואת מטולטלת כי את בן אדם שמאוד מצליחן, מאוד משיג את המטרות שלו, מאוד שועט ובועט קדימה, ואת לא מבינה מה הקשר. איך לך משהו יצא משליטה? כי את בן אדם של שליטה, את בן אדם של ניהול, את בן אדם של קידום דברים, את בן אדם פרפקציוניסט, מוצלח. איך זה יכול להיות שפה את פוטנציאל לא ממומש? היי, שמי כרמית בר-נקי ואני נטורופטית מזה 20 שנה ומטפלת רגשית. בעצם לקחתי על עצמי איזשהו פרויקט לעזור לנשים וזוגות שלא מצליחים להיכנס להיריון מסיבה זו או אחרת, והיום הסיבה היא בעצם PCOS או שחלות פוליציסטיות, ולעזור להם להיכנס גם מבחינה רגשית, גם מבחינה פיזיולוגית. השילוב הקדוש הזה בעצם מאפשר תנועה, בעצם מאפשר תוצאות משחיות טובות יותר ומקדמות יותר. אז בעצם בואו נדבר קצת מה קורה בגוף שלנו בצורה תקינה ומה קורה בעצם בשחלות פוליציסטיות. אז בגוף שלנו בצורה תקינה, בעצם כשאנחנו עובריות, נוצרים סקיקים. סקיקים זה בעצם כמו שקים קטנים כאלה שאמורים להבשיל, ומתוכם יוצאת הביצית לשחלה, ושם תהליך הביוץ. מה קורה בעצם כל חודש? כל חודש נבחרת קבוצה של סקיקים, וממנה הזקיק המוביל, הזקיק שיש לו הכי הרבה פוטנציאל לשרוד, הוא בעצם מוחלט על ידי המנהל הגדול, קשר של מוח שחלה, בעצם על ידי הורמונים נקביים, והוא יוצא לדרך להיות ביצית. מה שקורה בשחלות פוליציסטיות זה בעצם שנוצרת מצב שיש קבוצה גדולה של סקיקים, יש המון פוטנציאל, והניהול לא תקין. זאת אומרת שהקשר בין המוח לשחלה לא תקין. זה נוצר כתוצאה מזה שיש יותר הורמונים זכריים שבעצם מנהלים את זה. עכשיו, הורמונים זכריים שמנהלים משהו נקבי, זה לא מתאפשר, ולכן בעצם נוצר שם איזשהו מצב של פוטנציאל ענק, חוסר מימוש. בעצם הסקיקים האלה לא מובשלים לכדי ביצית, ובעצם לא עוברים את תהליך הביוץ, ולא נוצרת ביצית שיכולה להיות בשלה מספיק כדי לקלוט את תא הזרע. אז בעצם איך זה קורה ומה קורה? אז זה יכול להיווצר כתוצאה מסטרס מתמשך, סטרס מתמשך שאת נמצאת בו, ואת לא מרגישה